עכשיו. התחלתי. מעולה, בסדר גמור. יופי. אז ברוכים הבאים לכולם. אנחנו שמחים להיפגש. לא להיפגש פנים אל פנים, אבל להיפגש בשיעור. יש לנו קצת פחות משעה לבלות ביחד. אז אם ייגמר השיעור, פשוט נתחיל לרקוד אורה ביחד, עד שיגיע השיעור הבא. ואני רוצה במהלך השיעור הזה לדבר על שלוש נקודות שהם רצף אחד של דברים. אני רוצה להתחיל עם הנושא של הימים, יומיים הקרובים, הושענא רבה, קצת פחות, יותר שמיני עצרת, שמחת תורה, שנופל גם השנה בשבת. ובסוף אני רוצה לדבר קצת על שמיני עצרת שנופל בשבת, מתוך פסקה בנתיבת שלום, בזה נסיים. אל תדאגו, יהיה לכם את זה פה עוד מעט במצגת, תוכלו לראות את זה יחד איתי. גם אשתי היקרה הכינה איזושהי מצגת שתלווה אותנו לאורך השיעור, כדי שלא יהיה כל כך משעמם, כי שיעור בזום כל כך הרבה זמן, הוא מאבדים את הריכוז, ככה נדמה לי. שיעור זום יכול להיות 20 דקות, אבל אם רוצים שיעור זום של שעה, צריך שיהיה מצגת, ציורים קצת שילוו את הדברים, אז תודה לאשתי היקרה על המצגת שהכינה. בסדר? אז אם יש שאלות לפני שמתחילים, זה הזמן, אם לא, אז אנחנו נתחיל. מי שרוצה יכול לפתוח לעצמו את הרמקול, לשאול שאלה במהלך השיעור, לא באמצע המשפט שלי, אבל אפשר לעצור אותי ולעשות שיעור כמה שיותר חי וזורם. אם, אני לא יודע אם אני אפתח את המצגת, אם אני אראה את הפנים שלכם למי שיפתח את המצלמה, אבל אם כן, אז נשמח תמיד טוב לראות את הפנים. אז בואו נראה, אני עכשיו אפתח את המצגת, בואו נראה אם אני מצליח לבד או שאני צריך לקרוא לאשתי מהמטבח. הנה, אני... אצלי יש מצגת, עכשיו רק אתם נעלמתם לי, אני לא יודע אם אתם שומעים אותי כן או לא. שומעים, אם אתה רוצה לצאת מצגת, תעשה שר סקרים. שיהיה גם את המצגת וגם את התמונה שלי במקביל. טוב, בסדר, אז בואו נתחיל. אנחנו רוצים לדבר על שמיני עצרת, זה החג שהולך להיות בסוף שבוע. אני קצת מדלג על הושענא רבה, שזה התחיל היום בערב, מה שאנחנו עושים פה עכשיו זה בתוך מסגרת של הושענא רבה, ומחר בבוקר, מנהג ערבות וכולי, אני מדלג קצת על זה וקופץ ישר לשמיני עצרת, מחר בערב, שבת. אבל אנחנו צריכים לשים לב למה אנחנו נכנסים עכשיו בסוף השבוע הזה, החג, מה שנקרא החג שני, שמחת תורה, בשם כינוי שלו. עכשיו, למה צריך להתעכב על זה ולמה בחרתי להתעכב על זה? כי הוא קצת נעלם לנו מתחת לרדאר, השמיני עצרת הזה. מה אני מתכוון? עכשיו היינו בשבעה ימים של חג סוכות. חג הסוכות הוא תופס את מלוא הנפח. יש לו הרבה דברים שתופסים נפח, יש לנו שם שבע מצוות, ארבעת המינים ועוד, שבעה בסוכה, זאת אומרת, חג הסוכות אין לנו בעיה איתו, הוא נמצא ונוכח, נושם ובועט את כל המסך הוא תופס, וזה חג הסוכות. ואז פתאום, בסוף, מגיע פתאום עוד חג כזה, השנה הוא נבלע כאילו בתוך שבת, אבל יש חג שני. עכשיו, מה זה החג הזה פתאום? איפה הוא נפל עלינו? נכנסים הביתה מהסוכה, וקוראים לזה פתאום שמחת תורה, ולא שמיני עצרת, ופתאום הכניסו לו איזשהו תוכן של הריקודים עם התורה, והחג נעלם משם.
הנה כבר אתם מבינים מתוך הדברים שלי שיש פה איזה בעייתיות. כלומר, יש חג שקוראים לו שמיני עצרת, ויש ביטוי אחר שנצמד אליו שקוראים לו שמחת תורה. ובאמת זה שני דברים שונים. זאת אומרת, הם שונים, הם בני דודים. השמיני עצרת מה זה? זה חג בפני עצמו. זה שהתפתח המנהג לעשות ממנו גם שמחת תורה, זה קצת משבש את החג עצמו. אנחנו רוצים עכשיו להעמיד דברים על דיוקם. מה בדיוק היחס הנכון בין שני החגים האלה שהם נפלים באותו יום? אז שמיני עצרת זה העיקר, זאת התשובה. בסדר? מה זה אומר שזה העיקר? זה אומר שיש חג שאין בו כלום. נדבר על זה עוד מעט. אין בו ישיבה בסוכה, אין בו ארבעת המינים, אין בו שום דבר. מה צריך לעשות בחג הזה? כלום. מה זה אומר? נראה עוד מעט. על זה התפתח, כיוון שיהודים קשה להם ככה לשבת בלי לעשות כלום, אז התפתח המנהג לעשות ריקודים עם, בשמחת תורה, שגם זה מנהג די חדש בפורמט שאנחנו מכירים אותו היום. אני זוכר שלפני הרבה שנים נסעתי לשמחת תורה לאחת העיירות בדרום, ושם פתאום הייתי בשוק, שהשמחת תורה זה איזה שבע הקפות כזה אחרי מנחה, משהו מאוד קצר, וזהו. והאמת שהם צודקים. זאת אומרת, החג הזה צריך להיות בעיקר שמיני עצרת, ולא שהשמחת תורה והריקודים יבלעו אותו. אז מה יש בשמיני עצרת הזה שמגיע לו להיות חג בפני עצמו? אז אתם כבר מכירים את המדרש על אותו מלך שעשה מסיבה גדולה לכל העבדים שלו, ובסוף, אחרי שהוא שחרר את כולם, אמר לעבד החביב שלו תישאר איתי עוד יום אחד, וזה כנגד ה-70 אומות של חג הסוכות, 70 פרים בקורבנות, ובסוף בסוף נשאר גם עם ישראל לעוד חג אחד יותר פנימי, יותר אינטימי, של רק עם ישראל עם הקדוש ברוך הוא. זה שמיני עצרת. אז זה המדרש כבר מכוון אותנו קצת יותר לכיוון של מה זה שמיני עצרת. אז אם כן, איפה שמיני עצרת הזה נכנס? אז שמיני עצרת, שמחת בחגיך, זו הכותרת של השיעור, שמחת בחגיך, אז בדרך כלל אנחנו רגילים, כשאמרתי לאשתי שאני רוצה להכין את המצגת, אז אמרתי לה, הכותרת תהיה שמחת בחגיך, במה? אמרה ישר, בשר ויין, מה זאת אומרת? עכשיו, היא צודקת, בפורמט ההלכתי, היבש, שמחים בחג על ידי בשר ויין, אבל זה רק קצה השרשרת, הקצה האחרון של השרשרת, המקרא הזה, ושמחת בחגיך. שהביטוי המעשי שלו, הפורמט הממש פרקטי שלו, יהיה על ידי בשר ויין, אבל זה רק הקישוט. מה התוכן של שמחת בחגיך? במה צריך לשמוח באמת? טוב, על זה צריך לעיין כל חג, מה התוכן העיוני שלו. ולכן זה מה שאנחנו נרצה עכשיו לעשות לשמיני עצרת. זאת אומרת, אנחנו רוצים לשים את שמיני עצרת בפוקוס שלו. איזה תוצר אנחנו רוצים להוציא מהשיעור הזה? אנחנו רוצים שכשיכנס החג, אנחנו ננשום באוויר, בריאות שלנו, יהיה מלא אוויר של המשמעות של מה זה היום הזה. מה אנחנו צריכים להסניף במהלך סוף השבוע הזה של שישי שבת, את מה שנדבר עכשיו, להיכנס לאווירה, למשמעות, לתוכן של מה זה שמיני עצרת. וכמובן, שבצורת השם, אתם תראו את התוכן הזה גם לשנים הבאות, מה זה החג הזה שקוראים לו שמיני עצרת? אז שמיני עצרת זה למעשה סיום השנה הקודמת. בתחילת שנה חדשה, זה בא לידי ביטוי בקריאת התורה גם. זאת אומרת, אנחנו מסיימים את המחזור של קריאת התורה של פעם בשנה, כמנהג בבל או מנהג ארץ ישראל של פעם בשלוש שנים, מסיימים את זה דווקא עכשיו. עכשיו אתם שואלים את עצמכם, רגע, אבל ראש השנה היה כבר לפני כמה ימים, כמה שבועיים, שלוש, כאילו עברנו כבר את ראש השנה מזמן, מה פתאום עכשיו אתה אומר שאנחנו מסיימים את השנה ומתחילים עכשיו בשמיני עצרת את השנה החדשה? הייתי אומר שמבחינה רשמית ראש השנה היה, אבל מבחינה מעשית, וגם מופיע ככה בחסידות, שהדין נגזר ביום כיפור, אבל הוא לא יוצא לפועל, לפני שמיני עצרת, זאת אומרת, אנחנו עדיין נמצאים באיזשהו דקה 91 של ימי ראש השנה יום כיפור, של ימי הדין. והשמיני עצרת הזה הוא למעשה כמו איזה מין דיוטי פרי כזה. זאת אומרת, אנחנו נחתנו לתוך שנה חדשה, אבל אנחנו עדיין נמצאים בתוך אולם הנושאים, עדיין לא יצאנו החוצה לתוך השנה עצמה.
ושמיני עצרת הוא יהיה למעשה הסיומת של כל המעבר הזה של שנה קודמת לשנה חדשה. והסיומת הזאת היא תהיה מין חיתוך כזה שעושים בו חג, בחג הזה אנחנו עכשיו מציינים שעכשיו אנחנו נכנסים באמת לשנה חדשה. צריך לשים לב לראות שבמעשה שמיני עצרת הוא סוף של מהלך הרבה הרבה יותר גדול מאשר סוף חגי תשרי, כמו שרגילים לומר. כלומר, אם אנחנו מתבוננים על לוח השנה העברי, אנחנו רואים שהיינו עכשיו באיזה מהלך מאוד משמעותי וארוך, שהוא התחיל מעשה בכלל מי"ז בתמוז, ועבר לתשעה באב, ואחר כך חודש אלול, ואחרי עם כל המשמעות של חודש אלול, ואז הגענו לראש השנה, למלאכת השם, ואחר כך יום כיפור, שהוא יום הדין, ואחר כך היה את הסוכות, ועכשיו נגמר סוכות, ועכשיו אנחנו מגיעים לשיא של שמיני עצרת, ומשם תתחיל השנה ונכנסים לחורף, ופעם באה שיהיה לנו חג, זה יהיה רק בפסח. בדרך יש עוד שתי נקודות רבנן, של חנוכה ופורים, אבל המהלך הזה היה מהלך מרוכז מאוד. איזה תהליך גדול שעברנו אותו באופן מאוד מאוד ממוקד, דווקא להתחיל מי"ז בתמוז עם כל המשמעויות של החורבן והמשמעות של זה, ואז פותחים דף חדש עם ראש השנה, מתוך מגמה של התקדמות ושל עלייה, עד שנגיע לשיא שהוא שמיני עצרת. אז עכשיו אנחנו קצת מתחילים לקבל טעם מה זה שמיני עצרת. שמיני עצרת זה הפיניש, הסיום, של כל המהלך הענק הזה, עם כל הדברי תורה והשיעורים ששמעתם במהלך השיעורים השונים של החגים השונים שהזכרנו, ועכשיו אנחנו נמצאים באמת באמת לקראת הסיום. וזה הסיום הזה שדיברנו עליו קודם, של האלוקים יחד עם עם ישראל. עד כאן איזה מין הקדמה כזאת להסביר לעצמנו מה זה שמיני עצרת. עכשיו, ראיתם שאשתי היקרה סדרה פה את הגרף בצורה כזאת, ששמיני עצרת הוא ה-C. עכשיו, ה-C הזה הוא באמת לא כזה פשוט, הוא לא מובן מאליו. נסביר. נשאל שאלה לפני שנעביר את התמונה. מי שיש לו איזה סברה, כמובן מוזמן לפתוח את הרמקול ולהגיב, כדי שיש שיעור קצת חי, לא הרצאה. שלום, אריאל וילנר מגרמניה. מה שהזום מסוגל לעשות, להביא לנו את הבוגר מגרמניה ישר לתוך הבית, לכם. היה שווה כל הקורונה הזאת בשביל לראות את החיוך שלך מגרמניה. אבל אם הייתי שואל אתכם, תגידו, איזה צורה גיאומטרית הייתם מסמנים את שתסמן, תבטא בצורה כזאת מטאפורית את המשמעות של העולם והחיים והיחס שלנו אל העולם והחיים? עיגול. למה עיגול? מעגלים, מעגל השנה. מעגל השנה. חוזר על עצמו. חוזר על עצמו. מה עוד? ספירלה. מי אמר ספירלה? אריאל חזן. אריאל חזן, הוא שמע יותר מדי שיעורים שלי. כנראה. איזה עוד? איזה עוד צורות גיאומטריות יכולות לסמן לנו את היחס שלנו אל החיים, אל העולם? אין לכם רעיון. אין סוף, הרב. אולי העיגול שלה. מי אמר, מי דיבר? ניר. מי ענה את האינסוף? לא שומעים? ניר? ניר, הרב ניר. ניר. ניר פרי. יכול להיות שהתכוונת לקו? לא. כלומר, העולם התחיל לשמונה, כמו הסימון של האינסוף. בדיוק. הבנתי, יפה. לא חשבתי על זה, במצגת פעם הבאה שנעשה את זה, נוסיף את הצורה הגיאומטרית הזאת. הייתי אומר ככה, שאפשר לומר שיש אנשים שיסתכלו על העולם ועל החיים שלהם, או החיים של בכלל, כקו. קו אחד ישר. זאת אומרת, העולם התחיל באיזושהי נקודה בהיסטוריה, והוא רץ במהלך הימים והשנים עד האינסוף הזה.
בסדר? יכול להיות שזה יהיה דומה למה שאתה אומר, השמונה הזה. בסדר? אבל זה איזשהו רצף כזה, קו אורך שמסמן זמן, והוא, בתור בן אדם, נמצא באיזשהו מקטע מאוד מסוים של 120 שנה, בתוך הקו הארוך הזה. בסדר? זאת יכולה להיות תפיסה אחת של המציאות. איך הבן אדם תופס את עצמו בתוך המציאות, שהוא נמצא בתוך קו אחד ארוך כזה. עכשיו, מה הסכנה בתפיסה שכזאת? יש למישהו רעיון? מדכא, נכון. איזה תופעות לוואי יכולות להיות לדיכוי שכזה? התפרצות אלימה. נכון, לדוגמה, מפגנות שעכשיו קורות במקומות שונים. מה זאת אומרת? כלומר, מקודם בפתיחה, למי שלא היה, דיברנו על הזיזו להם את הגבינה. הזיזו לכולנו, רק השאלה היא איך ההתייחסות. אבל זה ברובד היותר עמוק של הזיזו את הגבינה, שזה הרובד הנפשי, ברובד הפילוסופי, התיאולוגי, יש רובד יותר עמוק שעומד מאחורי ההפגנות האלה. זאת אומרת, בן אדם שלא מאמין באלוקים, אז ממילא, בלי שהוא רוצה לחשוב על זה בכלל, יש איזה מין תודעה תת-הכרתית כזאת של קו ישר, והוא נמצא באיזשהו מקום על הקו הישר הזה. בסדר? מה היה בתחילת הקו הזה? לא יודע, עולם קדמון, סבתא שלי קוף, זה לא רלוונטי, אבל מה יהיה בסוף? גם לא יודע. מה שיהיה, יהיה, מן הסתם משהו אפוקליפסי כזה. ואני עכשיו נמצא פה בתוך המקטע הזה של 120 שנה. מה אני צריך לעשות? למצות כמה שיותר עם הקשית את החתיכה הקטנה הזאת שאני נמצא לאורך הסרגל הזה. ואם משהו לא הולך לפי מה שאני רוצה, או לא מסתדר, או לא נוח, או לא נעים וכו', אז זה מת העולם. זאת תפיסת עולם מאוד מאוד מסוכנת, ומי שחי אותה אז באמת חי במסכנות כזאת, בסדר? משהו באמת שיבוא לידי ביטוי בכל דבר, יכול להשתק כי מחר נמות, המון המון דברים, לא ניכנס לכולם עכשיו, יבואו כתוצאה מתפיסה, או הכרתית, או תת-הכרתית, שהעולם הוא קו ישר. יכולה להיות תפיסה אולי טיפה יותר משוכללת, שהעולם הוא קו ישר, אבל הוא הולך לאיזשהו כיוון. יש איזה חץ שלוקח את העולם לאיזשהו מקום. עכשיו, אם הבן אדם אופטימי, אז החץ הוא אופטימי, ואם הבן אדם פסימי, אז החץ הוא פסימי. העולם הולך לכיוון אפוקליפסי. אבל יש איזשהו כיוון, יש איזושהי מגמה. בסדר? הייתי אומר שהעולם הפגני היה יותר קווי. בסדר? כלומר, בן אדם פתאום מוצא את עצמו באיזו מציאות, מספרים לו שהיה לו אבא וסבא, והוא רואה שיש לו בן ונכד, וזהו. זה מה שהוא תופס. תורת הסתכלות נוספת יכולה להיות מעגל, כמו שאחד ממכם אמר. זאת אומרת, העולם הוא עגול, והחיים הם עגולים. זאת אומרת, למה אוכלים ביצה שיושבים שבעה? כי העולם הוא עגול, נכון? דור הולך ודור בא, זה הולך וזה בא, העונה אחת באה ואחר כך העונה אחריה, וקודם היה חורף ועוברת שנה ואז אנחנו עוד פעם בחורף, בסדר? אז הוא מסתכל על העולם באיזה מעגליות כזאת. השמש והירח מסתובבים, ויום רודף יום. אפשר להבין את ההיגיון מאחורי תפיסת העולם, שהעולם הוא מעגלי. אבל מה החיסרון בזה שהעולם מעגלי? חסר תכלית, אם זה מעגלי. נכון, זה יכול להוביל לצורת חשיבה של חוסר תכלית. נכון? זאת אומרת, אם באמת כל שנה יגיע החורף, אז באמת זה משהו כזה ריטואל קבוע כזה שמתגלגל, ואני מתגלגל יחד איתו. אז מה, איפה הטעם של החיים? ולכן, מי שאמר מקודם, נכון, נקודת המבט היהודית היא ספירלית. זאת אומרת, זה שעכשיו סיימנו שנה, זה לא בגלל שאנחנו חושבים שהעולם עגול. זה בגלל שאנחנו מאמינים שהעולם הוא ספירלי. או לפחות לשם אנחנו צריכים לכוון. לכוון שתודעת החיים שלנו תהיה ספירלית. זה הלב של ההתעסקות שלנו עם עצמנו במהלך הימים האלה של סוף שנה קודמת ותחילת שנה חדשה. איך אנחנו מפנימים את צורת החשיבה שהיא דורשת העמקה. איך אנחנו מפנימים שאנחנו חיים בעולם ספירלי, ואנחנו באופן אישי ספציפית גם כן צריכים להיות ספירליים כאלה.
ולא בגלל ששנה שעברה היה ראש השנה, והשנה עוד פעם יש ראש השנה, אז טוב, עוד פעם בוא נאכל ראש של דג. לא. ראש השנה שעבר שאכלת ראש של דג, יהיה בטעם אחר לגמרי מאשר ראש הדג של השנה הזאת. לא יכול להיות שאתה תהיה אותו בן אדם. אתה חייב להיות במקום אחר, בספירלה גבוהה אחת יותר, מה שראית בשנה קודם. לא יכול להיות שתהיה אותו אדם, מעגלי שכזה. זאת הדחיפה היהודית כל הזמן, קדימה ולמעלה. אם ניר פרי זוכר את השיעורים שלנו באורות התשובה, שעשינו במכון מאיר. כמובן, כמובן. המוטו הזה שהלך שם לאורך השיעורים של הרב קוק באורות התשובה, שהעולם הוא כל הזמן קדימה ולמעלה. אז אנחנו כל הזמן באיזה מגמת קדימה ולמעלה כזאת. אני קורא לזה ספירלה. למה ספירלה ולא סתם חץ כזה שהולך למעלה? כיוון, אם אתם מכירים איך עובד הקפיץ של פתיחת סתימות, יש כוח מיוחד דווקא לספירלה, נכון? זה לא סתם להכניס איזה חתיכת מתכת לתוך הסתימה, לדחוף עם איזה ברזל. לא, צריך לקחת איזה קפיץ, ואז זה סובב את הקפיץ, ואז זה מקבל איזושהי עוצמה של דחיפה קדימה. בסדר? זה הספירלה הזו. בסדר? אז אנחנו צריכים להיות במגמת דחיפה ספירלית כזאת, איזה מין קפיציות כזאת, שכל הזמן יש את המתח הפיזיקלי הזה להידחף קדימה ולמעלה. זאת הספירלה. אז אם כן, נקודת המבט שלנו, נקודת החיים שלנו, המבט שלנו על העולם ועל החיים, היא נקודת מבט ספירלית. זה ממש ממש הלב של העניין. מי שעד עכשיו נרדם, הנה עכשיו זה הזמן להתעורר. איך אני מתקדם לתפיסת עולם שלי את עצמי ושלי את המרחב חיים של העולם בצורה ספירלית. והעולם מתקדם לשם. עליות, ירידות, אבל העולם הוא עולם ספירלי. מי ששמע את השיעור של ערב יום כיפור, אז דיברנו על הדבר הזה בהקשר אחר, אבל בהחלט זה הכיוון. מי ששמע על המהפכה התעשייתית שדיברנו בערב יום כיפור, פה זה קשור למעגל. זאת אומרת, העולם התחיל בצורה קווית, אחר כך המצאת הגלגל, התקדם למעגלי, ואנחנו היהודים, תפקידנו על ידי מתן תורה, להביא את העולם לתפיסת עולם ספירלית. אז קודם כל להביא את עצמנו לספירליות הזאת, להידחפות הזאת קדימה ולמעלה. ואז נמלא גם את העולם לדחוף קדימה ולמעלה. אבל האלוקים לא משאיר לנו את זה לגמרי בבחירה חופשית, הוא עצמו גם דוחף את כל המציאות, עיין ערך מהלך האידאות לישראל, הוא דוחף את כל המציאות להיות כל הזמן מתקדמת קדימה ולמעלה. אנחנו לפעמים לא רואים את כל המבט, כל נקודת המבט, אבל בפרספקטיבה, ודאי שאנחנו יכולים לראות את זה, איך שהמציאות מתקדמת, אפילו המציאות הטכנולוגית, כמו שהזכרנו את אריאל מגרמניה, בסדר? רק לפני לא הרבה זמן, זה היה כמעט עזוי, שאני יושב ורואה את אריאל בגרמניה, והוא מקשיב לשיעור שלי ושואל שאלות מעניינות. בכל מקרה, זאת הנקודה המרכזית שאנחנו צריכים לנשום לתוכנו, במהלך הימים האלה. זה הזמן לעשות את הסמינריון הזה. כן. אפשר שאלה? בטח. לא הבנתי מה היתרון בין הספירלה הקו הישר, אם נגיד המטרה היא חיובית, בשניהם. אם אמרנו שאנחנו מאמינים במטרה חיובית. כן. אז הקו הישר הופך את הבן אדם לאפתי. זאת אומרת, הוא נמצא על איזשהו קו ישר, הוא צריך לקום בבוקר לאכול, ללכת לעבודה, ובסך הכל בסוף יש איזו מציאות, נגיד, אופטימית, אם הוא אופטימי. אבל הוא לא שותף. בספירלה הוא כאילו צריך להידחף ולדחוף את המציאות. בקו ישר אין מאמץ, זה לא משהו שנדחף. ולכן, כשאנחנו מתארים ספירלה, אנחנו מתארים מציאות שנדחפת, ואתה דוחף את עצמך כלפי מעלה. קו ישר, אתה פשוט לא עושה כלום. זהו, החיים מתקדמים יום אחרי יום. בסדר? זה המטאפורה שבאה לידי ביטוי בצורה של הספירלה. אני מקווה שהבנתי נכון את שאלתך. בכל מקרה, אז זה החיוב שמביא אותנו לחדש, שבטובו מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית. בדרך כלל, אני לפחות הייתי רגיל להתייחס למשפט הזה בצורה הפשוטה שלו, שהאלוקים כל יום מנפח את המציאות, כדי שהמציאות תמשיך
להתגלגל בכללים הפיזיקליים, ביולוגיים, זואולוגיים שלה, כמו שהאלוקים ברא בראשית בריאת העולם. אז בתוך חדש בכל יום תמיד מעשה בראשית, הוא מחדש את המציאות שהיא תמשיך לתפעל את עצמה. אבל עכשיו לפי מה שאנחנו מתארים, זה הופך את זה להרבה יותר משמעותי. זה נכון מה שאמרנו קודם, אבל זה רק הצד הטכני של העולם. הצד המהותי של העולם הוא בטובו מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית. זאת אומרת שאנחנו כל הזמן מקדמים את המעשה בראשית הזאת בעוד התקדמות בתוך הספירלה הזאת. מחדש בכל יום שאנחנו נראה את הדברים בצורה כזאת שהעולם מתחדש כל הזמן ולא נשאר קבוע, סטטי, מעגלי, אלא כל הזמן מתחדש. חדש, הכוונה, משהו חדש, אחר, יותר גדול, יותר טוב, יותר משמח, כמו שכל דבר חדש משמח אותנו. עכשיו, איך עושים את המהלך הזה? עד עכשיו הצבנו את היעד. היעד הוא מגמת... אפשר שאלה, הרב, להחזיר אותך טיפה אחורה? ספירלית, כן, אפשר שאלה. על הספירלה. על הספירלה כאלה... אריאל, חזן. חזן, כן. הספירלה, כמו שתיארת אותה, היא נראית שהיא תמיד עולה למעלה, אבל מי בהכרח מבטיח לך את זה שתמיד עולה? זה יכול גם לרדת. כן, שאלה מצוינת. אני חושב שרמזתי על זה קודם, א', האלוקים לוקח את האחריות של המקרו. ב', האדם עצמו לוקח, צריך לקחת את עצמו, גם כן באותו הקשר שזאת תהיה השאיפה, שהוא יחיה חיים ספירליים כלפי מעלה. אתה צודק שבמיקרו שלו, את עצמו, הוא יכול לחטוא, להחטיא את המטרה, ולהפוך את עצמו להיות בחיים או קוויים או מעגליים. נכון? אתה צודק, אבל זאת בחירה חופשית של האדם. אז עוד פעם, במקרו האלוקים דואג שהעולם יהיה ספירלי. כבר 5,000 שנה העולם מתקדם כל הזמן לגאולתו. באופן פרטי, במיקרו שלי כבן אדם, יש עליי אחריות לחיות חיים ספירליים. לפעמים אני אצליח יותר, לפעמים אני אצליח פחות, אבל קודם כל בוא נציב מטרה. המטרה לחיות חיים כאלה. בסדר, אריאל? כן, תודה. אז איך נעשה את זה? עד עכשיו הגדרנו את המטרה. מה יכול להיות הכלי שבעזרתו נוכל לעשות את זה? יש למישהו רעיון? עבודה פרטית ועבודה כללית? בעבודה פרטית. בעבודה כללית? אז מה יהיה הכלי? אני מאמן, קאוצ'ר, אימון. מה הכלי שמביא אותי למטרה, ליעד? הקדוש ברוך הוא נותן לנו כלי כזה, הוא נותן לנו את המתנה שנוכל בעזרתה לפעול את המציאות שהוא דורש מאיתנו. תורה. יפה. זה מה שאנחנו מחברים בין שמיני עצרת לשמחת תורה. בסדר? זאת אומרת, זה לא חיבור מקרי. יש שמיני עצרת בתור חג ושמחת תורה, כי במקרה גם סיימנו את התורה. לא. זה שסיימנו את התורה ואנחנו מתחילים אותה מיד מחדש, זה חלק מהמהות של התפיסה, מה צריכה להיות האווירה של שמיני עצרת בתוך הסגירה של הדיוטי פרי של שנה קודמת ושנה חדשה. בסדר? אז התזמון הזה של לסיים את התורה בשמיני עצרת, הוא למעשה השילוב שבין האידאה של מה זה שמיני עצרת, לבין היישום על ידי הכלי שבורים לו תורה. עכשיו, גם צריך להיזהר מזה שהתורה לא תהיה בצורה מעגלית. טוב, סיימנו את התורה, עכשיו עוד פעם מתחילים את התורה מבראשית? לא. נכון שאנחנו רגילים לזה שהתורה מתחדשת כל שנה ומתחילים אותה מחדש, מתחילים כל שנה מבראשית. לקום מחר בבוקר ולהתחיל מבראשית, נכון? אבל זה לא שאנחנו נקרא את התורה מבראשית עוד פעם, כמו שקראנו את השנה שעברה. זה התפיסה המעגלית. אלא השנה שנלמד מבראשית את כל התורה, כבר אנחנו נהיה בקומה אחרת של הספירלה. את היחס שלנו למה שאנחנו לומדים ומה שאנחנו מיישמים תהיה גבוהה יותר. אז אנחנו רגילים שמיד איך שמתחילים... משהו חדש, מסכת חדשה, נכון? סיימנו מסכת, ישר מתחילים את הדף הראשון, את המשפט הראשון, את המשנה הראשונה של המסכת הבאה, נכון? כל הגמרות מתחילות בעמוד ב', למה לא בעמוד א'? כי הגמרה
כמייצגת תורה שבעל פה, היא לא מתחילה בנקודה מסוימת. היא גם לא מסתיימת בנקודה מסוימת. היא מתחילה באות ב' וכל הזמן מתגלגלת לאורך המציאות. בסדר? ואותו דבר בסיום מסכת. סיימת מסכת, לא סיימת שום דבר. עכשיו מה שאתה צריך זה מיד להתחיל כבר את המסכת הבאה. בסדר? אבל בצורה ספירלית, לא בצורה מעגלית. מה זה אומר? שצריך להוסיף את זה. התורה מסתיימת באות למד, מתחילה באות ב', כן, קצת רמזים, להלביש את הרעיון על רמז, לעיני כל ישראל, בראשית ברא אלוקים את השמיים. איי, איי, איי. טוב, אז אני חוזר, כולם שומעים. אז למעשה סיימנו את החלק הראשון. בסדר? כלומר, קצת נגענו, הסברנו מעט מה זה שמיני עצרת, וממילא איך שמחת תורה משתלב בתוך השמיני עצרת הזה. בסדר? אז שאלות עד כאן? אני מבין שאין. בסדר, אז אני יכול להמשיך. החלק השני, מה רוצה? סטארט. הנה, עכשיו אתם גם רואים אותי. שמיני עצרת ושבת. השנה, שמיני עצרת מתחבר יחד עם שבת. אפשר להתייחס לזה בצורה קווית, כאיזושהי מקריות שלוח השנה, השנה במקרה יוצא בשבת. טוב, אבל אנחנו מאמינים שאין מקריות, אלא רק מהשם, ולכן אני נופל שמיני עצרת בשבת. אני צריך להתבונן מה יש בשילוב והחיבור הזה שבין שמיני עצרת לשבת, ומי שמכיר קצת חסידות, קבלה, נתיבות שלום, אז מבין על מה אני מדבר. אז מה יש לנו בשמיני עצרת השנה, והוא נופל בשבת, והשילוב שביניהם, בסדר? אז בחסידות רגילים לומר את הפסוק הזה בשיר השירים, סימני כחותם על ליבך, כחותם על זרועך, כי עזה כמוות האהבה. זאת אומרת, יש שתי צורות של תזכורת, יש חותם על ליבך, ויש חותם על זרועך. והשניהם ביחד, כי עזה כמוות האהבה שבין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, זה בתוך שיר השירים, ששרים אותו לא במקרה, כל כנסת שבת, ערב שבת, כך נהג הספרדים. נראה את הדבר הזה, בואו ניתן הקדמה, קצת דרכים בעבודת השם, דרכים מעשיות בעבודת השם. צורה אחת היא צורה עדיין הטעם של יום כיפור באוויר, זו צורה של סיגוף, ניתוק מן העולם, מוחלט. וכל כולו הוא נקי ופנוי לעבודת השם. אבל דרך ניתוק מהעולם והסיגוף שממנו. הדרך השנייה היא סוכות. אנחנו ממש בדמדומים של חג הסג, את עבודת השם לא על ידי סיגוף, אלא על ידי מצוות. הרבה מצוות יש בחג הזה, כמו שהזכרנו, אבל המצוות הן אלו שמקרבות אותנו אל האלוקים. אם ביום כיפור מה שקרב אותנו אל האלוקים היא גוף, אז מה שמקרב אותנו אל האלוקים בסוכות ובחגים דומים, זה על ידי... והנה מתחדש לנו צורה שלישית של עבודת השם, שהיא באה לידי ביטוי בשמיני עצרת ושבת. מה המשותף לשניהם? מי יכול לומר? מנוחה. אתה מתקרב, כמובן שהמנוחה שאתה מזכיר זה לא מנוחה של השלמת שעות שינה, כמובן. עצרת, לא? מה? עצרת. אשר, שאני חושב במילה מנוחה,
זאת אומרת, גם בשמיני עצרת וגם בשבת לא צריך לעשות כלום. זאת אומרת, אין שום מצווה לעשות, תחפשו בתורה, תעקבו אחריי, תבדקו אותי. אין שום מצווה לעשות בשמיני עצרת. אז מה נעשה? יש חג. מה תעשה בחג הזה? כלום. לא כתוב בתורה שצריך לעשות שום דבר. אותו דבר בשבת. מה צריך לעשות בשבת? כלום. אל תעשה כל מלאכה. לא, לא יכול להיות. שהאלוקים ידעי דבר כזה לא הגיוני, שלא צריך לעשות כלום? טוב, אז התשובה היא ברורה. לא צריך לעשות כלום אחר שמסיח לנו את הדעת, מאשר המפגש האינטימי עם האלוקים. כל הלא תעשה של שבת, וכל הניתוק שלנו מענייני העולם הזה של מוקצה, ולא ללכת יותר מ-2000 אמה, ולא לעשות כל מנת, שנוכל להיות מפוקסים למפגש האינטימי עם האלוקים, נכון? מפגש רומנטי, יש אוכל משודרג, נרות על השולחן, זאת המטרה של שבת, שתפגוש את הנשמה שבך, כלומר את האלוקים שבך, זה התכלית של שבת. ואם זה לא קרה עד היום, אז בואו נראה איך אנחנו מתפקסים על זה, זאת המטרה של שבת. אל תעשה כלום, רק תפגוש את האלוקים. אותו דבר שמיני עצרת. שמיני עצרת אין לו שום מצווה, לא צריך לעשות כלום. ופה אנחנו יכולים קצת לטעות בזה שאנחנו כאילו נחשוב שהמצווה של שמיני עצרת זה שמחת תורה. כלומר, לסיים את התורה ולרקוד איתה. זו טעות. שמיני עצרת לא צריך לעשות כלום, רק לפגוש את האלוקים. טוב, אנחנו לא יכולים. מה זאת אומרת? זה, אנחנו חייבים לתפוס משהו, שיהיה משהו מעשי. אז אנחנו נדחקים לתוך המציאות הזאת של לרקוד עם התורה. אבל לא לשכוח שלרקוד עם התורה זה רק האמצעי. זאת לא המטרה, זאת לא המצווה. מטרה, שמיני עצרת ושבת, זה אינטימיות רגשית עם האלוקים. תזכרו את זה, זה יהיה במבחן. עוד פעם, המטרה של שמיני עצרת ושל שבת זה אינטימיות רגשית עם האלוקים. אין מצוות. זה מה שנאמר בפסוק, סימני כחותם על ליבך, שמיני עצרת ושבת, כחותם על זרועיך, סוכות ושאר החגים, שזרועיך מבטא מצוות מעשיות שאתה עושה בפועל, כמו עכשיו שאתה לוקח ארבעת המינים ונענע עם הלולב, או בונה סוכה על ידי הזרוע. זרוע זה הביטוי המעשי, כלומר המצוות. שניהם ביחד, שתי צורות העבודה האלה, מביאות כעזק המוות האהבה. אבל עכשיו הדגש שלנו הוא על השמיני עצרת. שמיני עצרת, סימן ניקחותם על ליבך. אלו שלושת צורות עבודת השם. צורה אחת של יום כיפור, הסיגוף והניתוק מן העולם, צורה שנייה על ידי מצוות, והצורה השלישית זה אינטימיות רגשית עם האלוקים. שאלות עד כאן. בסדר? אז בואו נסכם. רגע ראשון היה הקדמה כללית, סיום שנה וכניסה לשנה חדשה. המוד המרכזי זה הספירלה, על ידי התורה והתורה שבעל פה שיחד איתה, לתת לב לכל החיים במהלך השנה. והדבר השני שעכשיו דיברנו זה שמיני עצרת ושבת, שנופל לשנה ביחד, בסדר? ועבודת השם של שמיני עצרת היא אותה משימה. אז אם כן, אמרנו, התוצר הנדרש מהשיעור הזה מהו? שאיזה אווירה, איזה נשימה אני נושם בסוף השבוע הקרוב. אז אני ממלא את הריאות בתובנה ובתחושה ובהרגשה של האינטימיות הרגשית עם האלוקים. זהו, זה מה שאני צריך להתפקס אליו. וכל מה שיהיה בדרך זה על מנת לעזור לי לעשות את זה. אפילו לרקוד עם התורה, או לשבת לאכול סעודת חג, וכו'. הרב, למה צריך חג שלם בשביל זה? הרי יש את שבת. או, יפה מאוד. שבת זה, אז כאילו, שמיני עצרת זה האימא של השבתות. בסדר? טוב ששאלת, זה, רשמתי לעצמי את זה כהערה להגיד אותה, וטוב שהזכרת לי אותה. שמיני עצרת זה האימא של השבתות. כלומר, זה התחנת כוח המרכזית בשנה של הצורה הזאת של עבודת השם, של המסר הזה, וכל שבוע יש חתיכה קטנה ממנו, בדמותה של השבת. בסדר? עוד מעט נראה בנתיבות שלום, גם חידוד של זה, אבל זה העיקרון, נכון? אתם זוכרים שתמיד אמרנו שכל חג הוא כמו תחנת דלק כזאת. אנחנו נכנסים בנסיעה ארוכה של 365 קילומטרים, נכנסים לתחנת דלק, מתדלקים את האוקטן הספציפי של אותו חג, ונוסעים איתו במשך שנה שלמה.
אבל בדרך יש לי תדלוקים קטנים כאלה, כל שבוע לתדלק את אותה אינטימיות רגשית עם האלוקים. זה שבת, בסדר? אבל היא נגזרת, היא חתיכה אחת מתוך השמיני עצרת. עכשיו אתה מבין מה זה שמיני עצרת, איפה, איזה מקום הוא תופס? הוא כאילו חג, חג, שמיני עצרת זה. עובדה שכל השבתות הן רק תולדות של החג העשר שלו. כמה זה רחוק ממה שהיינו רגילים עד היום להתייחס לשמיני עצרת, כי איזשהו חג שנדחף לנו בסוף סוכות, מה הוא אומר? עכשיו אנחנו מבינים מה זה שמיני עצרת, ועם איזה תודעת חיים אנחנו צריכים לחיות באותם 25 שעות. וכיוון שזה רק פעם בשנה, אז כל שבוע יש לנו קטן, בקצרה, במדמותה של השבת. שגם בה אין מצוות. שמיני עצרת זה חג מדרבנן, שבת זה דאורייתא. לא, שמיני עצרת זה דאורייתא. זה דאורייתא? ודאי, ודאי, כתוב בתורה. בואו נראה קצת נתיבות שלום, בסדר? הרב? כן. מה זאת אומרת שמיני עצרת האמא של השבתות? אם אמרנו שהמחנה המשותף של שניהם זה שיש בשניהם אינטימיות רגשית עם האלוקים בצורת עבודה של חותם על ליבך. אין מצוות. זאת אומרת, זה כבר חותם על ליבך, זה כבר הופך את שניהם להיות ביחידה אחת. שמיני עצרת ושבת, המחנה המשותף של שניהם, זה שזה רק על ליבך. אין זרועיך, אין מצוות שאתה צריך לקיים. זה כבר מביא אותנו למחנה המשותף הזה שביניהם. ממילא, בסוג של עבודת השם, של קרבת השם במשמעות של שמיני עצרת ושבת. בסדר? כיוון ששמיני עצרת הוא פעם בשנה, ושבת הוא כל שבוע, אז אני כאילו מדמה את זה, שפעם בשנה זה האימא, והתולדות שלה הם הגורים, שהולכים אחריה, כל שבוע אנחנו פוגשים גור אחר. בסדר? ופעם בשעה אנחנו פוגשים את האימא, את שמיני עצרת, ואז אנחנו מבינים מאיפה התחילו כל הגורים האלה. יש בזה עוד שוני חוץ מזה שזה פעם בשנה וזה כל שבוע? עכשיו אנחנו נראה את זה בנתיבות שלום. בואו נראה את המקום. והנה שבת קודש ושמיני עצרת, שניהם ימים של גילוי תכלית אהבת הקדוש ברוך הוא לישראל. שמעתם? קראתי לי זה מקודם, אינטימיות רגשית. האהבה שבין הקדוש ברוך הוא לישראל בלבד. השבת, מכיוון דכתיב בני ובין מני ישראל, אותי לעולם. כמו שכתב הרמב"ן, בטעם מדוע אין בשבת צריך לחטאת, כי בכל המועדים, לפי שכנסת ישראל היא בת זוגו של הקדוש ברוך הוא והכל שלום, ואנו במקום האהבה על כל פשעים, סליחה, לפי שכנסת ישראל היא בת זוגו של הקדוש ברוך הוא, הכל שלום, והיינו את זה במקום אהבה, על כל פשעים, תחסי אהבה. ואין זורך בסייר לחטאת בשבת קודש. שבת קודש זה מדרגה אחרת, מאשר יחס ש... מילה... צעיר לחטאת. לא, שבת היא מאה, היא כולו אהבה, היא כולה רומנטי. וחד שמיני עצרת הוא גם כמו זה, ובחינת ייחוד קודש הבריך ובישראל, שביום הזה הקדוש ברוך הוא מגלה אהבתו, ליצור, כמו שהזכרנו את המדרש, משלח את כל העמים האחרים, ואומר, רק לעבד המקורב אליו, אומר, בוא תישאר איתי לעוד איזה חגיגה קטנה, רק של שנינו ביחד, באינטי כל שאר המשתתפים. אכן, בכל אחד מהם יש יתרון מיוחד. זאת אומרת, נכון ששמיני עצרת ושבת הם אותו דבר, אבל בכל זאת יש שונה לכל אחד מהם. מה הצבע השונה? דיני כתיב, חודשכם ומועדכם, שנה נפשי. ובזוהר הקדוש כתוב, מדייק דאילו שבת, לא נאמר כך. זאת אומרת, נסביר. ישעיהו מוכיח את עם ישראל, ואומר בשמו של הקדוש ברוך הוא, את מה שאתם חוגגים ראשי חודשים, ומה שאתם חוגגים חדיכם, שנאה נפשי, אומר הקדוש ברוך הוא. אני שונא את החגים האלה שאתם כאילו חוגגים את החגים שלי. את החגים האלה להיות לא בשבילי. אתם אוכלים ושותים וסוויים, אבל אתם עושים את זה בשבילכם. לכן אני שונא את שאתם הוגגים, כאילו בשבילי. זה התוכחה קשה של ישעיהו הנביא.
אומר הזוהר הקדוש, גם כאשר עם ישראל נמצא במדרגה כזאת שהחגים וראשי החודשים שהם חוגגים, השם שונא אותם, לא כתוב שאת השבתות הוא שונא. זה מה שאומר הזוהר. הוא מדייק, דילו על שבת לא נאמה, יש לומר הביור בזה על פי האמור, שבשבת קודש היא גילוי אהבת השם לישראל, מבחינת בת זוגו, על כל פשעים תחסי אהבה, על כן לא ייתכן בה. ובני ובני ישראל, אותי לעולם, היינו שצבים, כי גילוי אהבת השם בשבת קודש, כלומר, הקדוש ברוך הוא מלמעלה שופך שפע של אהבה אינסופית כלפי עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא נתן את השבת קודש במתנה, כמו שאמרו חז"ל, מתנה טובה יש לי בית גנזי, בשבת שמה. וכשנותנים מתנה, נותנים אותה בלב רחב ושלם, בלי קשר לחשבונות, אם אנחנו טובים או לא טובים. וזה מגיע מלמעלה, התעוררו דלילה. אין שום פגם, ולא בשום בחינה של שנאה נפשי, אלא בתכלית האהבה, באיזה מצב שהוא, כלומר, באיזה מצב שעם ישראל לא יהיה, תמיד תהיה שם אהבת השם. זה ביטוי של שבת. מיוחד לשבת. מה שאין כן, כשזה מופיע בשמיני עצרת. שמיני עצרת הוא קצת שונה משבת, שהוא בכלל כל הימים הטובים. זאת אומרת, הוא שייך לקטלוג של ימים טובים, שהוא בתורות הדלתתה. זה משהו שמגיע מלמטה. איך אנחנו רואים את זה? שעל ידי שתלויים בקידוש, על פי בית דין, עם ישראל יושב בבית הדין, וקובעים את החודש, והם קובעים את הזמנים של החגים. לעומת שבת, שמי שקובע את השבת, זה הקדוש ברוך הוא, קביעה וקיימה. כל שבעה ימים, בום, שבת, שבעה ימים מבריאת העולם, מגיע מלמעלה בהנחתה. אבל החגים, אנחנו קובעים אותם. הבית הדין, שיושבים בסנהדרין, הם קובעים את לוח השנה, והם קובעים מתי יחול כל חג. אז זה משהו שמגיע מהתעוררות דלתתא, מלמטה. אם כן, גילוי האהבה שבו הוא במדרגה יותר קטנה, ואין בו את המעלה של התעוררות דלתתא, ששום פגם אינו פוגם בה, והיא נצחית בכל המצבים, כמו שאמרנו על שבת. ולכן נקראת השבת ביום שמחתכם. דורשים חז"ל, אלו השבתות, כמו שאומר הספרי. ואילו על חג הסוכות ושמיני עצרת הם נקראים זמן שמחתנו. שמעתם ההבדל? בין יום שמחתכם, זה שבת, הקדוש ברוך הוא אומר, הנה נותן לכם מתנה את יום שמחתכם, לעומת החגים, זמן שמחתנו, שלנו. כי יום שמחתכם היא מדרגה יותר גבוהה, שעיצומו של יום הוא יום של שמחה, אשר בו יהודי דבוק בשם יתברך מבחינת נישואין ובת זוגו. ואכן, לעומת זאת, יש התעוררותא דלתתא. כלומר, יש גם פן מסוים מיוחד בהתעוררות מלמטה של יום טוב. מעלה שאין אותה בשבת של התעוררותא דלעילא. כידוע שבעת חשכות וניסיון, נותנים היהודי כל מה שיש לו מהתעוררותא דלעילא, את המתנה מסתירים ממנו. ואילו מה שהוא השיג ביגיעתו, מה שהבן אדם התאמץ בהתעוררותא דלתתא, בדם ובדמע, כלומר, מה שהבן אדם השקיע מאמץ, הרי זה עומד לו אף בשעת ניסיון. כלומר, הוא מכניס אותנו קצת לתורת הנסתר, בשיקולים אלוקיים, מה נותנים לבן אדם בשעת ניסיון? את מה שהוא הרוויח ביזע ודמעות. וכאשר שבת קודש, וזה הסיום של המהלך, כאשר שבת קודש מצד אחד, ושמיני עצרת מצד שני, חיילים באותו יום, כמו השנה, יש בהם את שלמות אהבת השם, גם מצד אחד בהתעוררותא דלעילא, וגם בהתעוררותא דלתתא ביחד. זה המיוחד השנה הזאת. כלומר, השנה הזאת, אהבת עם ישראל והקדוש ברוך הוא, היא בשילוב זרועות כזה. מצד אחד שבת עם המשמעות המיוחדת שלה, ומצד שני שמחת תורה ושמיני עצרת יחד איתה, זה נופל רק פעם בכמה שנים. שני אנרגיות עצומות כאלה, רוחניות כאלה, שנופלות באותו זמן, ביחד. והנה שמיני עצרת הוא היום טוב האחרון של ירח האיתנים. סוגר לנו מהלך. מבחינת נעילה לכל הימים הקדושים של החודש. והשמחה הגדולה ביותר, מה שישראל שמחים הקדוש ברוך הוא, היא ביום הזה של שמחת תורה. זה הפיניש, זה הסיום של מהלך גדול. ועל זאת התפלל כל חסיד אליך לעת מצור. זה מה שאנחנו נתכוונן אליו במוצאי שמיני עצרת. איך אומר הפסוק? הפסוק הזה הוא בספר תהילים. ועל זאת התפלל כל חסיד אליך לעת מצור, והמשך הפסוק, רק לשטף מים רבים אליו לא יגיעו. באיזה פרק זה בתהילים דרך אגב? למד בית. אותו לב שדיברנו בהתחלה, מה זה הלב הזה שדחף את הספירלה?
הלב הזה שהוא בדיוק עכשיו ההקשר הזה. ואל זאת יתפלל כל חסיד לעת מצו. על מה חסיד צריך להתפלל? רק לשטף מים רבים אליו לא יגיעו. כלומר, ששטף המים לא ישטוף אותו. על איזה שטף מים מדבר דוד המלך? מאיזה שטף מים הוא חושש? ועל זה הוא צריך להתפלל כל חסיד לעת מצו, שהוא יצליח להציל את עצמו מאותו שטף מים. והתשובה... שטף החיים. בדיוק, שטף החיים שעכשיו הוא הולך להיכנס אליו, נגמרו הימים, החגים והמועדים, ועכשיו הוא הולך להיכנס לאיזה שטף של חיים, יומיומיים, ימי חול, עד פסח, אין לו עוד חוג, שום חג מהתורה, נכנסים לאיזה חורף סגרירי, שגרתי כזה, ואנחנו יכולים להיות בשטף של החיים, עוד חס וחלילה גם להשתף בצורת חשיבה קווית או מעגלית, בסדר? ועל זה אומר דוד המלך, ועל זאת התפלל כל חסיד, זה הפסוק, ועל זאת תתפלל כל חסיד, מתי? אליך לעת מצו, בזמן יציאת החג. מה? רק לשטף מים רבים אליו לא יגיעו. במוצאי שבת ומוצאי יום טוב, שזה השנה, במוצאי התקופה הקדושה הזאת, שלאחר ימים כה קדושים חוזרים שוב לימות החול, ולכל ענייני הטרדות והבלבולים. לכן תפילת החסיד היא שההתעלות שהשיג בימים הקדושים, שנתקיים בו הוציאה ממסגר נפשי, תימשר גם כן אחריהם, שיוכל להיות משוחרר תמיד מכל המסגרים, ויפתח לבבו, ויוכל לפתוח פי בתפילה לפני השם יתברך. שם, בתוך החורף, בתוך הימים השגרתיים, הוא יוכל לפתוח פי בתפילה, כמו שהיה בהשראה של הימים הנוראים. כי הנתון במסגרים, גם אם כבר רוצה להתפלל, אינו מסוגל לפתוח את פיו. מתי שהוא בתוך השטף הזה, כבר אין מילים, אין מילים של תפילה שיכולות לצאת. ולכן מתפלל שיצא ממעשרו, וישליט על עצמו. ומהיום טוב הקדוש הזה, שהוא היום הגדול ביותר של אהבת השם, יומשך לכל ימי השנה. בחינת, הוציאה ממסגר נפשי, ואני עבדך בן עמתך, פיתחת למוסריי. תפתח את המוסרות, את הכבלים האלה, שהכבלים האלה באים עלינו בגלל שטף החיים, המציאות כאילו סוגרת אותנו, סוגרת לנו את הערובות הרוחניות שלנו, לא נותנת לנו להיפתח כלפי האלוקות, להגיע לאותה מדרגה של אינטימיות רגשית עם האלוקים. על זה מתפלל דוד המלך. עכשיו היינו בימים של סי כזה, של תפילות ומצוות, בכל המשמעויות של עבודת השם, גם במשמעות של הסי גוף של יום כיפור, וגם על ידי המצוות, של חג הסוכות, ועכשיו על ידי שמיני עצרת, והתורה, כל זה איזשהו מהלך אדיר כזה, מה עכשיו מוצאי שבת צריך להתפלל? על זאת. על זאת יתפלל כל חסיד אליך לעת מצו, שמה? שלא נשתף בשטף החיים, ונאבד את אותה אנרגיה רוחנית, שהייתה לנו בימים האלה של חודש האיתנים. זה מה שאני מברך את עצמי ואותכם, חבריי היקרים, שנזכה במוצאי שמיני עצרת הזאת, להמשיך. כן, להמשיך, למשוך אותם אנרגיות לכיוון הימים השוטפים של החיים, ובעזרת השם נצליח למלות כל פעם מחדש קצת תדלוק בשבתות, כל שבוע להתמלא במדרגה כזאת, ובשנה הבאה למלות את כל הטנק, בכל האנרגיה הזאת של שמיני עצרת שנה הבאה, וכן חוזר חלילה, וכל שנה במעגל אחד יותר גבוה, מאשר המעגל שקדם לו בשנה של לבניה, כלומר, לחיות במדרגה של ספירלה. שאלות. חזק וברוך. ברוך תהיה. עכשיו נפתח את כל המסך, נראה פרצופים. איך אני סוגר פה את המצגת הזאת? נגיד שלום לאנשים. רונל, אתה יכול להשתלט לי על המצגת ולפתוח רק את המסך עם התמונות של האנשים? אני אנסה רגע. כן. סדר? הנה, עכשיו, כן, עכשיו יש תמונות. לא כולם פתחו את המצלמה, אבל רואים חלק. יפה, יפה לכם. שלום לכולם, מה שלומכם? נתן אל חזן, מה קרה לשערות שלך? כמו שלי, ברכו לך השערות. ברכו, ברכו גם. הרבה לחץ. אשריכם. בסדר, גאון. אלי כהן. מריאל חזן פה, אבל לא רואים את זיו פניו.
אביאטר לובטון, לא רואים זיף בניך. יובל, מה נשמע? יאללה, ברוך השם הרב, אין תלונות. יפה. טוב, יש לכם שאלות, חברים יקרים? יש שאלה. כן. לא מלא שרבנו. לא חייב להיות קשור לשיעור, דרך אגב. כן, עוד פעם. איך אתה חופף את הזקן? סתם. לגבי השבת והחג, אמרנו שיש הרי את הקדושה של השבת ויש את הקדושה של החג. ובעצם, כשהם באים ביחד, אנחנו מקבלים את שתיהם ביחד. מצד שני, כשהם באים בנפרד, אנחנו מקבלים אותם בנפרד. זאת אומרת, זה לאו דווקא פחות. כשהם מגיעים ביחד, אז העוצמה היא לא של 1 ועוד 1 שווה 2, אלא 1 ועוד 1 שווה 3. זאת אומרת, יש פה איזה מכפיל כוח כזה, שכיוון שזה משהו שהוא פעם בכמה זמן, הוא כאילו מופיע בעוצמה יותר גדולה. זאת אומרת, יש פה, קורה פה אירוע, אירוע של שני המפגשים האלה באים ביחד, שני הכוחות האלה באים ביחד, ואז כשהם מגיעים ביחד, זה עוצמה כפולה, אז כאילו זה פי כמה מאשר כל אחד מהם בפני עצמו, או בפרט, או בשנים רגילות. אז בשנים רגילות, אז יש לך שמיני עצרת, ואחר כך יש שבת, בסדר? אז כל אחד הוא יחידה. עכשיו, מה המיוחד השנה? שהם מופיעים בעוצמה משולשת, כי הם שניהם ביחד. רבינו. בסדר? בסדר גמור. שאלות, ניר פרי. לא, אני בסדר, אני קיבלתי. אשריך. קיבלתי. אשריך, אז תזכרו את הספירלה, שזה חשוב, ושלושת הצורות של עבודת השם, שהן לא בסתירה. ביום כיפור נעבוד את השם בצורה אחת. והחגים שצריכים לעשות מצוות, אנחנו נעשה מצוות, שהמצוות יהיו האמצעי שלה. והצורה השלישית היא בשבת. והמזל שיש לנו שבת, יש לנו את האפשרות להביא לידי ביטוי את הצורה הזאת באופן תדירי, כמעט קבוע, כל שבוע מחדש, להיפגש עם הצורה הזאת של עבודת השם. במשך השבוע יש לנו את המצוות להיפגש עם השם, מניחים תפילין, מתפללים, נותנים צדקה, בסדר? עושים פעולות כדי להתקרב אל השם. ואז מגיע השבת ולא עושים שום פעולה. רק לפגוש את האלוקים. זאת מדרגה גבוהה. בסדר, זאת מדרגה של... זהו החסיד. אביחי מזרחי, מה נשמע? ברוך השם הרב, מה איתך? ברוך השם. רק לפני כמה חודשים ישבת פה על הספה הזאת. כן. אני פה בקליניקה עכשיו. בסדר, אז חברים, אם אין לכם שאלות, אז שיהיה חג שמח. כן, שאלה. אפשר להגיד את כיפור, סוכות ושמיני עצרת כמעין צדיק פרוש וקדוש? אפשר לעשות חלוקות כאלה, נכון? אפשר לעשות. אני מעדיף רגע להשאיר את זה ככה, הכי פשוט, כדי שנוכל לקבל את זה. אבל יש דברים בגו. תודה. בסדר? שים חירון, הכל טוב? הרב, ברוך השם. יפה. בסדר גמור. טוב, אז אם אין שאלות, אז שוב נברך אתכם. חג שמח, בשבת שלום, ושנה טובה. כל הברכות האלה למדנו עכשיו מה הן אומרות ומה המשמעות שלהן, ושנזכה, בעזרת השם, להיפגש שוב בזומים, אולי לעשות זומים בתדירות יותר גבוהה, אם הקורונה הולכת להישאר איתנו, כמו שנראה על פניו, אז יכול להיות שצריך פשוט, במקום להביא אתכם למכינה, לבוא אליכם דרך הזומים, אולי לעשות איזה גש זומי כזה, לא יודע אם פעם בשבוע או פעם בשבועיים, תלוי בדרישה נוכחות לאנשים, אבל אולי להשתמש בזום הזה באמת ככלי שיפגיש אותנו קצת יותר. לא יהיה חי,
אי אפשר לתת לכם צ'פחות, אבל זה מה יש, אם זה ננצח. אז אם יש רצון ושיתוף פעולה, אז יכול להיות שבאמת אני צריך להתאים את עצמי לזה, ולעשות שיעורים עם זומים לכם, לקבוע יום, לשלוח לכם קישור. אם זה קבוע, אז גם ללמוד ספר קבוע, בקביעות. חבורה כזאת, אז אפשר לחשוב על זה. אני חושב שזה יהיה ממש ממש טוב. אתה רוצה שאני אקח על זה איזושהי הובלה שלי? אני אשמח. אין בעיה, בשמחה. תבדוק אצלך בשיעור שלך אם יש איזה גרעין כזה, ואז אם יש גרעין מסוים כזה שאפשר לבנות עליו, אז אפשר יהיה להוציא פרסום למחזורים אחרים שיצטרפו לזה, ופשוט לעשות אולי איזה קבוצת וואטסאפ כזאת רק של הזום. אני לא רוצה לחפור בקבוצה למי שלא רוצה, אז רק מי שכן רוצה נעשה לו קבוצה, ונשלח בקבוצה הזאת את הקישור פעם בשבוע לשיעור זום. אני בעד הרב. אני בעד לגמרי. גם אני בעד. טוב, בסדר גמור, אז צפו פגיעה. יכול להיות שאנחנו נעביר את זה לפסים מעשיים, וזה פשוט נעשה שיעור זום. אולי חבר'ה יצאו פסיכולוגיה של מעלה. פשוט כל שיעור לעשות פסקה אחת מתוך פסיכולוגיה של מעלה. טוב, יפה. אז חברים, כל טוב. תשתמשו בוואטסאפ, תשאלו שאלות בוואטסאפ הקבוצתי של המחזורים שלכם, להחיות את הקבוצות וואטסאפ. אני משתדל להיות זמין כמה שניתן, אז לא להתבייש, בסדר? תודה רב. תורות טובות. אמן. ברוך תהיה.